כדאי לדעת שלחלק מהתרופות שאנו נוטלים יש השפעה על בריאות החניכיים שלנו, ולעיתים מדובר במצבים שדורשים אפילו התערבות כירורגית. על הנושא החשוב הזה ועל הפתרונות לעניין ידבר איתנו דוקטור רן גבאי, מומחה למחלות חניכיים, המרכז לרפואת חניכיים. שלום לך. שלום. באיזה תרופות מדובר? כל תרופה או תרופות ספציפיות? יש מגוון רחב מאוד של תרופות שיש להם אפקט על החניכיים ועל בריאות הפה. אנחנו מדברים בעצם על תרופות שיכולות לגרום ליובש פה, על ידי זה שזה מפחית את הפרשת הרוק. תרופות שמשפיעות לנו גם על הגדלת חניכיים. בעצם התחומים של התרופות הם גם מאוד רחבים. אנחנו מדברים על תרופות נגד אוסטאופרוזיס, אפילפסיה. למה יובש בפה יגרום לבעיות בחניכיים? יובש בפה יגרום לנו לבעיות בכלל בכל בריאות הפה, חלל הפה, בגלל בעיה של הצטברות חיידקים מוגברת. זה יגרום לנו ליותר עששת, ליותר דלקות. וצמיחה של החניכיים, מה אתה עושה? צמיחה של החניכיים. אז הגדלה של החניכיים היא למעשה תוצאה של מספר תרופות שיכולות לגרום לזה. הנפוצות ביותר בשימוש זה תרופות דווקא ללחץ דם, שחלק גדול מהאוכלוסייה נוטל אותה. וכשיש לנו את התופעה הזאת, אז בעצם אנחנו רואים חניכיים שממש מוגדלות, בצורה ככה, בוא נגיד את זה ככה, בצורה מאוד חריגה. זה מעבר לדלקת רגילה. יש כאן משהו שנראה... זה טוב לנסיגת חניכיים אולי? לא, אבל זה מגביר בדיוק את הבעיה של מחלת החניכיים. זה גורם לכיסים עמוקים יותר בחניכיים. זה משפיע על היכולת ניקיון. בעצם יש כאן איזשהו שילוב של תופעת לוואי של התרופה עם הדלקת חניכיים. זאת אומרת, באנשים שיש להם דלקת חניכיים, פתאום אנחנו נראה את התופעת לוואי בצורה מאוד מאוד חזקה. יש כאן איזשהו אפקט שהוא מגביר, כן. האם ההגדלה הזאת של החניכיים, ההיפרטרופיה של החניכיים, הוא תהליך דלקתי כשלעצמו, או שהוא רק יכול לגרום לנזק עקיף? הוא כשלעצמו, הוא לא מסוכן. כמו שאמרתי קודם, למעשה ההגדלה מופיעה אצל אנשים שיש להם דלקת חניכיים. זאת אומרת, התופעת לוואי יותר שכיחה אצל מי שמראש יש לו בעיות חניכיים. במקרה ויש לך מחלת חניכיים, שזה כבר אובדן של עצם ושקיום של כל הרקמות התומכות, אז יש לך גם הגברה של המחלה באופן משמעותי, כי החניכיים גדלו. מה אפשר לעשות? מעבר להפסקת התרופות או החלפתן. לא תמיד אפשר. האמת שהבעיה האמיתית זה שלהפסיק את התרופות זה כמעט בלתי אפשרי. לאזן אדם מבחינת לחץ הדם שלו, זו משימה מורכבת, הרבה ניסוי וטעייה, משתמשים בשתי תרופות אפילו לפעמים, ואפילו יותר. שלוש, מה עוד שהיום התרופות שנותנים, זה תרופות שהן כבר משולבות בפנים. זאת אומרת, יש לך, בתוך גלולה אחת, יש לך מספר רכיבים שמסוגי, ממשפחות שונות. אז מה בכל זאת עושים? מה שאנחנו עושים זה למעשה נשתלט על הנושא הדלקתי. נתחיל בזה. על ידי טיפול חניכיים, על ידי אבחון נכון גם, והטיפול שנגזר ממנו, שינוי הרגלי היגיינה אוראלית והקצאות שורשים אם צריך. אני יכול לציין על עצמי שהיו לי תמיד דימומים בשיניים, עד שהשינאית פשוט אמרה לי אני תמיד העברתי חוט דנטלי, תמיד צחצחתי שיניים, אבל הסתבר לי שגם אני לא מצחצח מספיק זמן, שתי דקות זה המון זמן שצריך באמת. ודבר שני, גם הקיסמים האלה ומאז הפסיקו לי הדימומים, למרות שיש לי עדיין נסיגת חניכיים. רוב האוכלוסייה סובלת מדלקת חניכיים. אז הרוב המוחלט אפילו, זה לא סתם רוב. והשילוב עם התרופות הוא הופך להיות בעייתי במיוחד. אם אנחנו נטפל וננחה ונשנה הרגלים, אז נוכל להפחית את הקטע הדלקתי. עדיין לקחת חזרה לגמרי ולצמק את הגדלת החניכיים בצורה כזאת, שהיא תיעלם לגמרי, זה כבר יותר בעייתי. ולפעמים יש מקרים שהרופא החניכיים צריך לבדוק שוב את המצב, ולהחליט אם יש צורך בעשרה כירורגית של העודף הזה. מה קורה עם תרופות למצבים פסיכיאטריים? האם גם שם יש דברים ספציפיים שפוגעים בבריאות החניכיים? בדרך כלל הן משפיעות על יובש פה, על הפרשת הרוק. כן, כמו שהזכרתי קודם,
שזו בעיה בפני עצמה, היא משפיעה גם על השיניים וגם על הרקמות סובבות השן. יש גם תרופות אנטי-אפילפטיות שגם הן גורמות להגדלת החניכיים. תרופות מדכאות חיסון, גם הן... במצבים של נסיגת חניכיים, מה הטיפול הכירורגי או שאין לזה טיפול? מצבים של נסיגת חניכיים, יש טיפול כירורגי, השאלה מה מקור, קודם כל צריך להבחן מה המקור של נסיגת החניכיים, האם זה על רקע של מחלת חניכיים או על רקע של צחצוח אגרסיבי. אנשים שהם צחצחים אגרסיבי צריך קודם להפסיק את ההרגל, ואז רואים האם ניתן להשתיל חניכיים, לבנות מחדש את הרקמות הנפגעות.